נגיע גם לריבית. אז רק לסיכום שוב פעם של מה שדיברנו עליו, דיברנו על זה שידע שווה הרבה מאוד כוח, שווה כסף. ידע זה אומר אם אתה יודע משהו ספציפית, או אם אתה יודע את הנוהלים, אתה יודע מה האפשרויות שלך, אתה יודע מה ההטבות שלך, אוקיי? וזה דברים שצריכים להתאמץ בשביל ללמוד אותם ולהבין אותם. דיברנו על סיכון, כל דבר שאתם עושים יש לו סיכון, ומולו יש סיכוי, כן? בדרך כלל הם תלויים אחד בשני, אוקיי? זאת אומרת, קשה, אני חושב קשה מאוד להרוויח הרבה בלי להסתכן משהו. דיברנו על אימון, דיברנו על זה שתכנון הוא מאוד מאוד חשוב, דיברנו על זמן, אתם זוכרים, שתופעה של ריבית דריבית היא הפלא השמיני, שאמר את זה לא פחות מאיינשטיין, ואמר מי שמבין אותה נהנה ממנה. למה? כי הוא חושף. מי שלא מבין אותה משלם אותה, אוקיי? כי הוא חייב ריביות גדולות וזה רק נצבר אצלו, אוקיי? עכשיו רציתי לשתף אתכם באיזשהו משהו שכתב חבר שלי, תרגמתי לכם את זה מספרדית. והוא בעצם אומר, הוא יש לו איזשהו פודקאסט לספרדית לכלכלה, והוא אומר, הוא גר בארצות הברית, הוא טוען בעצם ששני אנשים זהים, גיל, מין, השכלה, שכר, הוצאות, הכל, אחד מהם יש 0 דולר בבנק, ואחד מהם יש 100 אלף דולר לבנק, ושניהם נכנסים לבנק ועושים כל מיני דברים, ואיך זה משנה. אז למשל, כשאתה מגיע לבנק, ושוב, בארצות הברית זה הרבה, במדינה קפיטליסטית, זה הרבה יותר חזק מאשר אצלנו, כן? נותנים לך כרטיס אשראי, אוקיי? נותנים לך ריבית טובה יותר, אוקיי? כרטיס אשראי עצמו, נותנים לך ריבית שנתית יותר, טובה יותר, עם הרבה יותר קרדיט, אתה יכול למשוך משם הרבה יותר. בדרך כלל כרטיסי אשראי יש להם מגבלה, אתה לא יכול לנצל אותם עד אינסוף, אוקיי? זאת אומרת, יש לך מגבלה חודשית, אתה יכול להוציא מהכרטיס אשראי, לא יודע, 1,000 שקלים, ואז לשלם משהו מתוך זה, אוקיי? דרך אגב, כרטיס שלנו בארץ הוא לא כרטיס בדיוק אשראי, הוא כרטיס יותר דביט, אוקיי? הוא כרטיס שהכל יורד, בארצות הברית זה נראה רואה, בארצות הברית נותנים לך כרטיס, ובעצם זה כרטיס שנותנים לך לא רק חברות כמו ישראכרט, ויזה וכאלה, אלא כמעט אפילו גאפ, אפילו אמריקן איגל, אפילו חברות כמו מייסיז, כולם נותנים לך כרטיס אשראי שלהם, ואתה יכול לקנות כמה שאתה רוצה, ואז בסוף החודש הוא שואלים אותך, אוקיי, בזבזת 2,000 דולר, כמה אתה רוצה להחזיר לנו, אוקיי? ואומרים לך, המינימום זה 30 דולר, ואתה יכול להגיד, אוקיי, אני משלם לך עד 30 דולר, את כל השאר, לא יודע, שימו על החשבון שלי, נשמע לכם כמו עסק טוב? אז תכף נדבר על זה, זה עסק די רע, נותנים על זה בדרך כלל ריבית די גבוהה, אבל כדי להמשיך, אז כרטיסי אשראי יותר טובים, כשאתה פותח חשבון השקעות נגיד, במניות או משהו כזה, נותנים לך הנחות, אתה לוקח הלוואה לצורך רכב, נותנים לך הרבה מאוד כסף, נותן פה ממש מספרים, אתה פונה בית, נותן לך הנחה לריבית, וכולי וכולי, רק בגלל שיש לך בחשבון הרבה כסף, אוקיי? סתם שיש לך מוטיבציה וזה, הלאה. דיברנו על הלוואה, לוקחים הלוואה כשצריך אותה וכשזה הגיוני, אוקיי? עכשיו אנחנו נדבר על התנהלויות וכאלה, אבל למה צריך הלוואה? יש חובות רעים וחובות טובים, חוב רע, למשל בא לי אייפון 11, 12, לא יודע, 13, למרות שיש לי אייפון 10 שהוא מצוין ואני לא מבין, אני לא מבין למה צריך, אבל בסדר. דרך אגב, אני מבין גם לפעמים שאנשים רוצים להתפנק ורוצים לנסוע באוטו יותר טוב, אבל זה כל שאלה הם יכולים להרשות לעצמם, ואם הם מבינים, אוקיי, שזה הוצאה, בסדר? שזה הוצאה, שהם מוציאים ומשלמים את זה. חוב טוב זה למשל הלוואה, אני לוקח הלוואה בריבית X, אני הולך להשקיע אותה בפרויקט שייתן לי ריבית של 3X, סתם דוגמה, בסדר? הלוואה תלוי במחיר, דיברנו על זה, כסף עולה כסף, אוקיי? והלוואה צריך לתכנן, תוך כמה זמן ואיך מחזירים. עכשיו שאלה אליכם, מה אתם חושבים? אנשים עשירים, הם לוקחים משכנתה? או שהם אומרים, וואלה, אני לא צריך משכנתה. כן. הם לוקחים משכנתה, זה הלוואה יותר טובה. מישהו חושב אחרת? מצד אחד אתה כאילו אומר, הם יכולים לקנות את הבית ככה איכשהו, עם הכסף שיש להם. מצד שני, אולי הם מעדיפים להשאיר את הכסף אצלם, להשקיע בו בדברים שיותר קשה להם להשקיע, או שתקן את הכסף בשבילו, ואת המשכנתה, שזה תנאים טובים, את זה הם ישלמו בחלקים חלקים. חבר'ה, אין,
אין צדדים. משכנתה זה הלוואה מצוינת. בדיוק השבוע קראתי על איזה זוג בסביון שהם לקחו משכנתה על 10 מיליון שקל, אז כמה על הבית, כאילו, אנשים לוקחים משכנתה, זה מאוד הגיוני. אוקיי, יש לך את הכסף? אוקיי? יש לך את הכסף, נגיד שיש לי את המיליון שקל האלה, אבל אני לא צריך משכנתה, תיקח משכנתה. תיקח משכנתה, תיקח את המיליון שקל האלה, תשקיע אותם. על המשכנתה אתה תשלם ריבית של 3%, את הכסף תשקיע ותקבל עליו 5%, הרווחת 2%. אוקיי? סתם דוגמה. הלאה. אז כל הכבוד לאריאל, וריבית הפריים היא בעצם פחות או יותר ריבית של בנק ישראל, אבל היא קצת יותר, כן? משום מה, מתישהו בהיסטוריה החליטו, זה הזמן שלך להתפרץ ולתקן אותי, ארז גריל, שמוסיפים עוד 1.5% ריבית. זאת אומרת, בקיצור, זה פחות או יותר ריבית של בנק ישראל ועוד קצת, אוקיי? ואתם נכנסים לגוגל, אתם רואים מיד מה הריבית, זאת הכל כתוב. עכשיו אני הוצאתי, זה גם מגוגל, הוצאתי מה הריביות, מה הריבית במשק. אתם רואים את הפריים 11% ב-1994, 20% זה מגיע, אז תקלו מה זה, אוקיי? 16%, בסדר? ולאט לאט זה יורד, תסתכלו, אנחנו ב-2004, על 6%, התחלתי לצייר לכם גרף האמת, אבל לא, לא, לא מאוד משנה, אתם רואים שזה יורד ל-1.6%, וזהו, זה ממש מתייצב על 1.5-1.7%, כבר כמה שנים. בסדר? עכשיו, זה אקלים, זאת אומרת, זה סביבה שונה לגמרי מזה שיש לך 20%, שהכסף עולה לך 20%. בסדר? הסביבה אחרת לגמרי, כל ההתנהלות היא שונה, בואו שנייה נדבר על זה, כי יש ריבית של בנק ישראל, זה שם יש כסף אינסופי, דיברנו על זה, הוא ייתן לבנקים כמה שהם רוצים, הבנקים נמצאים פה, והם אומרים אוקיי, יש ריבית פריים, בסדר? אני לוקח הלוואה, אני משלם לבנק ריבית, כמה אני אשלם לו ריבית? הייתי צריך לשאול אתכם קודם, חלק מהשיעור בית, מישהו רוצה להגיד? תלוי בתנאים, מה זה כמה נשאלים בריבית? לא, הריבית תהיה פריים פלוס, פריים מינוס, מה הריבית תהיה? זה מה שאלתי אתכם בשיעור הבית. פריים פלוס. פריים פלוס, נכון, זאת אומרת, הבנק, לא רק שהוא לקח פה איזה מרווח, כשזה 1.5%, הוא לוקח ממך עוד מרווח. בסדר? אתה לוקח ממנו הלוואה, אתה משלם לו ריבית, שבדרך כלל תהיה פריים, ועוד משהו. אפשר גם לקבל הלוואה של פריים מינוס, יש להם עדיין את המרווח הזה של, עדיין הם מרוויחים פה 1.5%. והם מרוויחים אליך גם עמלות, אתה פותח תיק, אתה הולך לפה, אתה הולך לשם וכו'. בסדר? אבל כשאתה לוקח הלוואה, אתה תשלם בדרך כלל פריים פלוס, בהלוואות שהן צמודות לפריים, אוקיי? ואם אתה מפקיד פיקדון, זאת אומרת, תצטבר לי 100 שקלים, אין לי מה לעשות איתם. אני שם את זה בבנק, ואני אומר לבנק, תביא לי, תן לי עכשיו, בתמורה לזה, ריבית. כן, זה היה בעצם הכסף שהוא משלם לי, והוא ייתן לך פריים מינוס. בסדר? בדרך כלל. מה הבנק עושה עם הכסף הזה? מה הבנק עושה עם הכסף הזה? או מלווה אותו למישהו אחר. נכון, מלווה אותו למישהו אחר, בתנאים יותר. זאת אומרת, נכון, הוא לקח את הכסף שלי, הוא משלם לי עליו פריים מינוס, נותן את זה למישהו אחר בפריים פלוס, הוא מרוויח את כל ההפרש הזה. בסדר? זה מה ש... זה הכסף שלהם. למרות שגם עמלות, אבל גם זה. בסדר? לכן, אני אומר, חשוב מאוד לדעת איזה הלוואה אתם לוקחים, ומה האלטרנטיבות. אז יש פה ככה, דבר שון, דיברנו על פריים זה אחד. הפריים די קבוע בתקופה האחרונה, ראיתם את זה, אבל ראיתם שזה פריים שונה לגמרי, זאת אומרת, ברגע שהלוואה היא... ברגע שהפריים הוא 18% נגיד היה, נכון? ראינו בשנים שהפריים פה הוא 18%, בסדר? ונותנים לי נגיד פריים פחות משהו, אני מקבל 15%, זה המון כסף, בסדר? זאת אומרת, אני שם את זה בבנק, תחשבו, כל שנה אני מקבל על הכסף 15%, מדהים. כמה לדעתכם כסף עושים היום מנדלן? אם אני קונה בית ומקבל עליו נגיד
שכר דירה. כמה זה החזר סביר בנדל"ן? אתם מישהו יודע? יש מישהו יכול לתת מספר כאילו? יש לי דירה, אני מזכיר אותה. אנחנו נעשה את זה. לא, אבל, אבל תבינו שזה מספרים מאוד קטנים. זה אולי 3%. 3% עם כאב ראש. כן? כזה כאב ראש. 3-4-5%. שוב, הלוואה סטנדרטית בארץ. כן, ארץ, רצית לשאול שאלה. כן. כאשר יש מינוס בחשבון בנק. ומה כדאי לעשות כשיש מינוס בחשבון הבנק? כן, שאלה מצוינת, תכף נגיע על זה. אבל תגידו, כאילו, כן, איך מכסים את המינוס? אז בוא נדבר על זה עוד שנייה. יש עוד כמה סוגים, והנה, מה שדיברת עליו זה פה, ריבית חובה, ארז, כן? הריבית של האוברדרפט. היתרון הכי גדול של אוברדרפט, אתם יודעים מהו? שהוא הכי פחות כאב ראש. לא צריך להודיע לאף אחד, לא צריך לפתוח תיק, לא צריך לקחת הלוואה. פשוט החשבון שלי עובר מפלוס למינוס. יש לי עכשיו מינוס 1,000 שקלים. אם הייתי הולך לפתוח, לקחת הלוואה של 1,000 שקלים, וואו, איזה כאב ראש, הייתי צריך ללכת לבנק, לפתוח תיק, לספר להם כל מיני סיפורים, למה הלוואה, מתי אני אחזיר להם, מה, אתווכח על הריבית. ככה, הכי הכי פשוט, חבר'ה. פשוט יש לי מינוס 1,000 שקלים. בסדר? זה מבחינת הקלות והזמינות הכי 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 פשוט. מה הבעיה? זה הבעיה. אתם משלמים על זה ריבית מאוד קרובה לשוק האפור. אוקיי, זה הולך במדרגות, זאת אומרת, זה מאוד תלוי כמה אתם לוקחים, באיזה מסגרת. יש לכם בדרך כלל מסגרת. זאת אומרת, הבנק, חוקים חדשים שהחליטו שאין אוברדרפט. בארצות הברית אחר, אין אוברדרפט. אין דבר כזה, אין לך כסף בחשבון, אתה לא יכול למשוך אותו. הגעת לאפס, זהו. אוקיי? בארץ יש, המציאו, יש אוברדרפט, בסדר? ואז אני מושך, ואז אמרו, אני לא רוצים שאנשים יהיו באוברדרפט. אז עשו מסגרת. מה זה מסגרת? מותר לך להיות עד 1,000 שקלים. הבנק עשה תכמון כזה, זה לא אוברדרפט, הוא נותן לך הלוואה, אבל אוטומטית. בסדר? אבל חבר'ה, זה הלוואה הכי גרועה שיש. זאת אומרת, אם יש לכם השקעה לעשות, ברור שכדאי קודם לחסות את הדבר הזה. לא להישאר באוברדרפט. אתה רוצה להוסיף על זה משהו, ארז? ולכן אם, למשל, אם יש לך, אם אתם לא יכולים לסגור את האוברדרפט באופן רגיל, כדאי שתיקחו הלוואה מיוחדת ותסגרו את האוברדרפט. וזה למה? כיוון שהריביות בדרך כלל הלוואות הן יותר נמוכות מאשר על הלוואות כשאתה חורג מהמסגרת שלך. כן. לגמרי, זאת אומרת, לשלם 16%, זה דרך אגב הסיבה הכי גדולה שאנשים נכנסים לצרות, אני חושב, אוקיי? וראיתי לכם את הספירלה הזאת, ואוברדרפט... גם אותו, וגיא, שיגידו את זה גם להורים שלהם, כי גם ההורים לא תמיד יודעים את זה. מישהו שאל את ההורים שלו, מה זה פריים? מה זה ריבית פריים, כאילו? אני שאלתי. ו? מה? והם ידעו? תראה, אמא שלי עובדת בבנק. זה לא חוכמה. טוב, הקיצר, חבר'ה, זה נורא פשוט, לא נכנסים לאוברדרפט. זה קשור לתכנון, נכון, שדיברנו עליו, אוקיי? אני לא מזמן, היה לי פתאום הפתעה, איזה ילד החליט שהוא מתחתן. פתאום נפלה לה יוצאה ענקית, לא הייתי מוכן אליה. הכסף שלי לא היה נזיל. אוקיי? ידעתי שאני יכול להיכנס לאוברדרפט, ופשוט שברתי את הראש. איך אני משיג את הכסף, איך אני לוקח הלוואה מראש, כדי לא להיכנס לאוברדרפט. חבר'ה, צריך, זה תכנון, אוקיי? צריך תכנון. גם אם יש לך המון כסף, לפעמים דרך אגב הוא לא נזיל, בסדר? זאת אומרת, הוא מושקע, יש לך בניין, יש לך בניין, יש לך 10 בניינים, זה לא מעניין, אי אפשר ללכת שלם איתם במקולת. אז הנזילות היא גם חלק מהתכנון, בסדר? אז אני אומר, לא נכנסים לאוברדרפט, זה טעות. ממש, בטח לא לאורך זמן, אוקיי? הלאה, יש עוד כל מיני סוגים של הלוואות, למשל צמוד למדד. אז יש מדד שנקרא מדד המחירים לצרכן, וזה מעניין, הסתכלתי דווקא עכשיו באינטרנט, אני אראה לכם מה הסתכלתי, איך הם מחשבים את זה?
אז יש פה בעצם מועצת חכמי המדד, שושבים פעם בחודש, ואומרים, מה, על מה אנשים מוציאים כסף, וזה דרך אגב מאוד מאוד מעניין, להסתכל על זה, שזה אמור לבטא את זה, כמה אנחנו מוציאים על כל דבר, תסתכלו למשל, של פירות וירקות, מ-2009 עד 2015, אנחנו מוציאים הרבה פחות, אתם רואים? ועל דיור, נגיד, יותר, וכו' וכו'. לא משנה, זה המדד. עכשיו, כשמצמידים למדד, יש בזה יתרונות, אוקיי? היתרונות הם שזה צמוד ליוקר המחייה שלך. דיברנו על זה שלמשל, אם אני מרוויח 1,000 שקלים בחודש, ואני ממשיך להרוויח 1,000 שקלים בחודש, אבל המדד פתאום עלה ב-1.4%, מה זה אומר שהמדד עלה ב-1.4%? זה אומר שכל מה שאני קונה עכשיו עלה באחוז. אוקיי? המשכורת שלי כאילו ירדה באחוז. אפקטיבית, כוח הקנייה שלי ירד באחוז. אם המשכורת שלי לא עלתה כמו המדד, הלכתי אחורה. מישהו חושב שהוא הבין את זה? לעשות לי כזה לייק כזה? מי שהבין שעשה תרגיל על זה. מה שזה אומר בעצם שהמשכורת שלכם צריכה לעלות, אפילו בלי לעלות, רק כדי לשמור על אורח החיים שלכם, המשכורת שלכם צריכה לעלות כל שנה, לפחות כמו יוקר המחיה. זה מה שזה אומר, כאילו, לצערנו. אלא אם כן יוקר המחיה פתאום יורד, מאיזושהי סיבה שאני לא יודע, פתאום הוזילו את המיסים, אני לא יודע למה זה קורה. תגיד לי את הארז. יוקר המחיה יכול לרדת כיוון שהממוצע שהמשכורות השנתי יורד, למשל, עכשיו יכול להיות שהכל יהיה יותר זול, יכול להיות, בעקבות הקורונה, הקורונה יכול להיות, עוד פעם, זה אחד מהתרחישים, יכול להיות שהמצב יהיה במשק, המצב במשק יהיה מאוד קשה, אנשים, החברות ייכנסו למצב שהם חייבים למכור את את כל המלאים שהם נתקעו בהם, ויורידו מחירים. אז כיוון שכל הדברים יהיו יותר זולים, אז המשכורות של כולם ירדו קצת, אז יוקר המחיה גם ירד. נכון. לדוגמה. אוקיי. לא בטוח שזה מה שיקרה בפועל, אבל יכול להיות. אוקיי. דרך אגב, בזמנים כאלה, הכי טוב, איך אומר הבן שלי, יהל, אין נאמן ככסף מזומן. בזמנים כאלה, בעיניי, שבאמת תנודות יש שוב, יש המון המון שאלות, ואתם יכולים, מי שפותח איזשהו עיתון כלכלי או כלכליסט או משהו, רואה עכשיו המון המון דיונים על האם להשקיע בנדלן, האם להשקיע במניות וכו', אבל בעיניי... עכשיו הכי טוב להשקיע בדולר או בזהב? אז בדרך כלל מה שקורה זה, וזה דווקא היה, לא התנהג ככה, אפשר לראות את זה בפעם הבאה, אולי כשנדבר על בורסה, בדרך כלל ההייטק והזהב הם מתנהגים הפוך, אוקיי? זאת אומרת שההייטק פורח, אז כל התעשיות המסורתיות, הזהב הוא רגוע, וכשההייטק פתאום מתנדנד ונהיה לא יציב, אז אנשים בורחים לדברים שהם נורא ברורים, וזה זהב. אז המניות של הזהב עולות, ושוב, זה נורא תלוי את מי אתם שואלים. אוקיי, עוד משהו שאתם יכולים לקנות זה אגרות חוב, אוקיי, שזה דומה איפשהו למניה, אבל פחות, כי זה לא קשור לשווי של החברה, אלא החברה אומרת, אני רוצה עכשיו, אני צריכה עכשיו כסף, אוקיי, אני מוכנה לשלם עליו איזשהו ריבית ידועה מראש, לתקופה ידועה מראש, בדרך כלל זה השקעה שהיא סולידית, זאת אומרת, אין בה הרבה סיכון, אני חושב שמדינת ישראל הייתה צריכה עכשיו כסף, והיא גם יוציא אגרות חוב, נכון? אגרות חוב לתקופה ארוכה, וככה זה אחת השיטות שבהן מגייסים כסף, אוקיי? ואנחנו נדבר על... עובדה שאתם מגייסים כסף באגחים, ככל שאתה משלם, נותן, הרי באגחים אתה נותן מציע ריבית למי שקונה את האגחים. ככל שאתה מציע ריבית יותר נמוכה, זה אומר שאתה יותר, הרבה יותר מבוסס. זאת אומרת, מאמינים לך הרבה יותר שתחזיר את ההלוואה.
אוקיי, זה פסיכולוגיה הפוכה כזאת? מה? כי ככל שאני, נותנים לי ריבית יותר גבוהה, זה יותר אטרקטיבי. נכון, אבל אז הם לא סומכים עליך, למה נותנים לך ריבית יותר גבוהה? כיוון שלא סומכים עליך כל כך שתחזיר את ההלוואה. אוקיי, בוא נראה, אני קונה אג"ח אגרות חוב של חברת חשמל. בדרך כלל זה חברות מאוד מבוססות, זה לא זה הייטק, כן? זה חברה שהיא מאוד ברור מאיפה היא עושה רווחים, מה המודל העסקי שלה, אז הם נותנים בדרך כלל בגלל זה, בגלל שזה מאוד ברור, הם נותנים לך ריבית נמוכה בדרך כלל. אני לא יודע אם זה קשור למה שאמרת, אבל מצד נכון. שני זה משהו... אל תשכח שזה אחת מהסיבות, כיוון שהחברת חשמל היא שייכת למדינה, זאת אומרת אם חברת החשמל תקרוס, מי שלם את ה... טוב, אני לא שומע את ארז, אבל אני, אבל ארז צודק, ואני רוצה להגיד את זה, כשאתם מסתכלים על חברות, רגע, שומעים. הערבויות, הממשלה תסמנה. כן, כן. האינטרנט לא מגיע לצד המערבי של הצפוני של ההרחבה. אבל נכון מאוד, כשאתם משקיעים בחברה, אחד הדברים שאני מסתכל עליהם היא, מה הסיכוי שהחברה הזאת תתפרק? ויש חברות שהמדינה פשוט לא תיתן להם להתמוטט. אוקיי? חברת חשמל למשל. אי אפשר לחיות בלי חברת חשמל, כן? זה משהו מאוד חיוני. סתם דוגמה. אז תמיד המדינה תתמוך בהם ותזרים להם עוד כסף כדי שלא יתמוטטו. אוקיי? עכשיו יש דיון מעניין על אל על. כן? מצד אחד, אל על זה חברה שאני אישית מאוד לא אוהב לטוס איתם. הם חברה לא יודע, עכשיו נכנסו למצרות מאוד מאוד קשות. מצד שני, מדינת ישראל חייבת שתהיה גם בשעת משבר חברה שטסה תמיד למדינת ישראל, גם כשאחרים לא טסים, וגם כשיש מלחמה, וגם כשהיא הולכת להביא מפרו את כל המטיילים שנתקעו שם. אוקיי? לכן זה איזשהו ביטחון יותר להשקיע בחברה כזאת. בסדר? שאלות חברים. יש לי רק עוד הערה אחרת ואנחנו נסיים להיום ונדבר על פעם הבאה. שאלות? אוקיי, עוד דבר אחד שחשוב לדעת, שהריבית, כשאומרים לך ריבית צריך לדעת אם זה ריבית שנתית, לפעמים עושים כל מיני תרגילים שאומרים לך זה בעצם ריבית חודשית מתחדשת וכל מיני כאלה דברים. דיברנו כבר על ריבית דריבית, זאת אומרת ריבית חודשית של 1% זה לא אומר ריבית שנתית של 12%, כן? זה קצת יותר מזה. וכשזה לאורך הרבה זמן זה מצטבר. אוקיי, אני צריך לדעת אחת לכמה זמן מתחדשת הריבית. אוקיי? אני מציע שבפעם הבאה נעשה אולי, נעשה נדבר על בורסה. מה אתה אומר? נדבר על מניות. על מניות. בסדר, נדבר על מניות, נפתח תיק השקעות, ונבחר לנו, אני אראה לכם איך משקיעים, איך וורן באפט למשל, או... יש הרבה אנשים שרואים את תיק ההשקעות שלהם באינטרנט. אתה פשוט יכול להיכנס ולהשתות את אותה השקעה כמו שלהם, אוקיי, וזה אנשים שמרוויחים הרבה מאוד כסף, אני מניח שזה... כן, אין להם כן מישהו רוצה לשמוע משהו אחר? אני פתוח לשאלות. להצעות. אפשר לפנות גם בפרטי. אוקיי, אז שני דברים שאני כן רוצה לדבר איתכם זה על... נדבר על בורסה קצת, נדבר על מניות, ורציתי לעשות אתכם איזושהי סדנת קבלת החלטות קטנה כזאת נחמדה, שאולי נעשה או בפעם הבאה או פעם אחריה. שאלות חברים? יש לכם לילה מצוין. שלום. צ'או.